אני מייצג כאן את מפעל הרפואה הגרעינית בחיפה, האמת שזה בטירת הכרמל, אבל החברה האמריקאית, אנחנו עם חיפה, יותר קל מטירת הכרמל. חטיבת הרפואה הגרעינית של GE, זה בעצם חטיבה שנרכשה על ידי GE מאלסינט בשנת 2000. עד כלפני שש שנים, עיקר הפעילות התפעולית בחברה נסובה סביב אינטגרציה של מערכות, טסטינג, ופחות הרכבה. הרכבה היא הייתה יותר מינורית. לפני כשש שנים קיבלנו החלטה שאנחנו עושים אינסורסינג של פעילות ההרכבה המג'ורית, ואם עד לנקודה הזאת היו לנו תהליכי לין בחברה, ברגע שהתחלנו להכניס את תהליכי הרכבה משמעותיים, הלין בתפעול בא לידי ביטוי בצורה הרבה יותר משמעותית, וכל תהליך הלין קיבל בוסט מאוד רציני. כמה מילים על מה זה רפואה גרעינית, ככה ממש בקצרה. אז רפואה גרעינית זה בעצם תחום רפואי שמתמחה בתפקוד של האיבר או של הרקמות, פחות בצד האנטומי. אם אנחנו משווים ל-CT למשל, תמונת CT מתקבל יותר אימג' אנטומי של הגוף או של האיבר. בתחום רפואה גרעינית אנחנו מדברים על התפקוד, אנחנו עושים אימג'ינג של התפקוד של האיבר, מה שמאפשר לנו בעצם גילוי הרבה יותר מוקדם של מחלה או גידול או שברים, וזה מבחינת תהליך האימג'ינג, בעצם מזריקים חומר רדיו-אקטיבי לגוף האדם, החומר מתפזר בגוף, מקרין החוצה, קרינת גמא, והמכשיר שלנו בעצם יודע לקלוט את קרינת הגמא ולתרגם את זה לאימג'. אחד המוצרים ופעילות התפעולית שלנו, אז אנחנו מדברים על בעצם דיטקטור, זה בעצם לב המערכת, אנחנו מרכיבים דיטקטורים, אנחנו גם מרכיבים גנטרי, אנחנו בעצם מרכיבים את הכל, אבל גנטרי זה בעצם הגוף המרכזי שעליו תלויים הדיטקטורים, ובסופו של דבר אנחנו עושים את תהליך הסיסטם, קליבריישן וטסטינג. התוספת בעצם לתהליך שלנו הייתה פעילות האסמבלי, שהתבצע כמובן, התחילה לפני כשש שנים. לפני שאני עובר לסינגל פיס פלור, ברגע שהחלטנו על אינסורס, פעילות אינסורסינג, אנחנו מדברים בעצם על פעילות של מרכש של חלקים בודדים, כמה עשרות, למעבר של רכש של אלפי חלקים, עם בעצם פעילות לוגיסטית, רכש ממאות ספקים. השינוי מבחינת החברה, מבחינת הארגון, ארגון התפעול היה כמובן שינוי עצום. התמקדנו בהתחלה בתהליכים לוגיסטיים, תכנון, MRP וכדומה. וקמנו כמובן קו ייצור. קו הייצור לא היה אופטימלי, וזה היה קו שהלך איתנו כשנה וחצי. אני מיד אגע מה היה בעצם הקו הזה, ומה בעצם היה השינוי הגדול שעשינו. בעצם אם אני מדבר על המערכת העיקרית, או על, בוא נגיד, המבנה העיקרי של המערכות, אנחנו מדברים על איזשהו סטטור כאן, שהוא בעצם היחידה שמחזיקה את המערכת, זה חלק ששוקל כ-200 קילו, רוטור ששוקל כ-600 קילו, ועליו שהוא תלוי בעצם על הסטטור, והוא גם מאפשר, הוא בעצם מסתובב, ומאפשר את התנועה של הדיטקטורים שנעים בצורה in and out ומסתובבים. אנחנו מדברים על כ-420 מקטים וכ-1,000 חלקים. מה היה לנו לפני כן? מה בעצם היה הקו הקיים? אפשר לראות כאן. אנחנו מדברים בעצם על 6 תחנות הרכבה, כשמאחוריהן נמצאים מדפים. בכל תחנה אנחנו מרכיבים מעל לפתף את הכל. שימוש באגורן. אגורן בעצם נושא לכל תחנה את החלקים, אנחנו מדברים בחלקים 200 קילו, 600 קילו ולא מעט חלקים בין 30 ל-50 קילו. אגורן מניף כ-19 ענפות, ויש לנו פה 6 תחנות, אתם יכולים לתאר לעצמכם שהאגורן פה מטייל המון. עובד שנמצא בתחנת עבודה פה צריך לקחת את החומר מאחורה, מהסופרמרקט, הוא לוקח חומר מפה, הוא מטייל, ועובד שנמצא פה, כנ"ל, כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, התהליך לא אידיאלי ולא יעיל. מבחינת, הבנו שיש לנו פה בעיה כמובן בייצור, וכמו שאמרתי, אנחנו התמקדנו בהתחלה בתהליכים הלוגיסטיים, וקו הייצור היה בעצם משהו שייתן לנו מענה להרכבות, זה נתן לנו מענה לא רע. שנת 2012, אנחנו חווינו גידול של כ-40%, הקו הזה התחיל להיות בעייתי מבחינתנו,
וצפינו שבשנת 2013 ו-2014, בשנים שלאחר מכן, אנחנו נראה גידול של 30% בכל שנה. מבחינת טאק טיים, כלומר, שהוא בעצם הדימנד של השוק, כל 7.6 שעות יצאה מערכת, בשנים שלאחר מכן היינו צריכים כל 5.5 שעות וכל 3.3 שעות, היום אנחנו מוצאים מערכת כל 3 שעות. המסקנה הייתה שאנחנו חייבים לעבור לשיטת הסיגנל פיסלו. דבר נוסף, ופה בעצם מה שהכנסנו את הבוסט ללין, אנחנו החלטנו שאנחנו מתמקדים בהקמת הקו בשיטה, בתוך כדי עמידה ב-Certified Line, Lean Certified Line. יש לנו בחברה תהליך הסמכה של קווים ללין. לוקחים, יש לנו איזה משהו כמו 35 קריטריונים של לין, פרקים בתורת הלין ל-35 קריטריונים, די שהם עצמם מפורטים, ואמרנו, כשהקו הזה יוקם, אנחנו רוצים שכל עקרונות הלין יהיו מיושמים. נוסיף על זה כמה אתגרים שהצבנו לעצמנו. אז קודם כל, רצינו capacity של 400 מערכות בשנה במשמרת אחת. רצינו לקבל productivity של לפחות 30%. הורדת WIP, ש-WIP, מלאי בתהליך, כ-20%. אתגרים. המחסן של חלקי של חומרי הגלם שלנו נמצא 12 קילומטר מהסייט, ממש לא אידיאלי. איך אנחנו מובילים את החומר. הקו עצמו הוא אמנם מוצר אחד, משפחה אחת, אבל הוא מורכב בעצם מארבע מוצרים שונים בתוך המשפחה, ואני חושב שאחד הדברים הכי משמעותיים פה, אנחנו עמדו לרשותנו 5 חודשים לעשות כל הפרויקט הזה, עם משאבים פנימיים, שזו הייתה החלטה נוספת. בעצם לא לקחנו אנשים בחוץ, למעט מתכנן מכני, שעזר להנדסת אינג'ינירינג שתמך בהם, אבל כל הפעילות התבצעה בפנים, תוך 5 חודשים, זאת אומרת, זה היה צ'אלנג', וכמובן, ביג קלצ'ר צ'יינג' בגלל בעצם ההחלטה לעשות את זה על פי כל עקרונות הלין, ולהיות מוסמך ללין סרטיפייד. כמה פרי-רקוויזית, שני פרי-רקוויזית מיוחדים או מרכזיים לאסמבלי שהוא נמצא בסינגל פיסלו, אנחנו חייבים שיהיה לנו מעט מאוד דיפקטס בתהליך, זה קריטי. לצורך כך, וזה דבר שטיפלנו מראש, גם הקמנו צוותי קוליטי שיטפלו בתקלות, וגם זירו שורטג'ס, כלומר אפס חוסרים לקו. שיפרנו מאוד את כלי התכנון שלנו, סימולציות חומר כל הזמן, ובעצם אמרנו בזה במשימה הזאת. מבחינת סינגל פיסלו, סך הכל העיקרון הוא פשוט, אנחנו מדברים על תוספת של הרכבה בכל תחנה ותחנה, מחלקים את תהליך הרכבה למספר תחנות, בכל תחנה בעצם מוסיפים הרכבה נוספת. אם במקרה שלנו אנחנו מדברים על סטאטור בתחנה הראשונה, מוסיפים רוטור בתחנה השנייה, מוסיפים קבילה, דיטקטורים וכו'. מבחינת הציפיות שלנו, אנחנו ציפינו בעצם שהאיכות תשתפר. למה האיכות תשתפר? אם אנחנו שמים בכל תחנה בן אדם שמרכיב רק את החלק, אחד חלקי מספר התחנות באותה תחנה, ובכל טקט, כל פעם כשהמוצר זז אחרי כל 3 שעות, כשהמוצר זז לתחנה הבאה, בן אדם עושה את אותה עבודה, במקום שהוא יעשה מאלף עטף את הכל, הוא מתמקצע אך ורק בחלק. זה דבר אחד. דבר שני, בן אדם לא צריך ללכת ולחפש את החומר, ולהביא חומר מהמדפים ולפתוח קרטונים, החומר אמור להגיע אליו just in time, אך ורק החומר הרלוונטי, עגלות קיוט שנמצאות במקום ההרכבה, הרבה פחות מקום לבלבול. כמובן הורדת מלאי, אנחנו מדברים על חומר שמגיע just in time לתחנה, ושום דבר אחר שנמצא בקו, אז גם ציפייה להורדת הקו. כמובן, יש כאן עוד נגזרות שונות, הרבה יותר space utilization, יש לנו מגבלה מאוד חמורה של מקום. תהליכים הרבה יותר סטנדרטיים, מאוד ברורים, visual management, רק בעצם הקו שנראה קו זורם, אז אנחנו יכולים להסתכל, פשוט מסתכלות על הקו, יכולים לדעת מה נמצא בתחנה הראשונה, השנייה, השלישית, ומתי בעצם המוצר יצא מהקו. מבחינת ככה, תהליכים, עבדנו גם בחינת ביישום, עבדנו על פי עקרונות הלין, חלק מכן אנחנו נראה כאן, 3P זה Production Process Preparations, תהליך של בעצם לגזור פיסות נייר בצורה דו-ממדית ולהתחיל לסדר אותם, זה דבר שאולי אנשים נוטים לזלזל בו, זה דבר שנותן תמונה מאוד מאוד טובה בצורה מאוד מהירה.
אפשר לקבל את הרושם הראשוני מבחינת זרימת החומר בקו, את הרושם הראשוני מבחינת תהליכי הרכבה בתוך התחנה ובקו כולו, ואפשר בקלות כמובן רבה לבוא ולשחק בסוגים שונים של ליין בעצם. השלב הבא בעצם הוא לבוא לתלת ממד. תלת ממד, משחקים בקוביות לגו, עבודה עם ספוגים. תראו, זו עבודה, מעבר לזה שהיא עבודה מאוד חשובה, היא גם עבודה מענה. יכול להגיד שאולי בהתחלה אנשים קצת צחקו מזה, אבל מהר מאוד אנשים נכנסים, גם נהנים מזה, וגם מקבלים בנפיט עצום. מקבלים, עושים את זה בסקייל, ואפשר לקבל בצורה מאוד מאוד טובה, ממש רואים מה מיותר בקו, כמה הקו עמוס, מה אפשר להוריד, מה אפשר להוסיף, זה נותן לנו תמונה מצוינת. בעצם אנחנו החלטנו לעשות קו שהוא moving line, לא רק single piece שאנחנו מעבירים מתחנה לתחנה, אלא בעצם הקו הוא קו נע. אנחנו יצאנו עם קונספט שאומר, יש לנו כאן קו באורך של 14 מטר, עם איזשהו סלופ להטעין עגלות, מהחלק האחורי יש לנו איזושהי במה קבועה, שעליה בעצם אנחנו מרכיבים את הסאב-אסמבליז. הסאב-אסמבליז נכנסים בצורת פישבון לתוך כל אחת מהתחנות. משטחי העבודה האלה הם משטחים שנעים בעצם, הם גם עולים ויורדים, והם גם נעים בקצב, כשהתחלנו את הקו בקצב של חצי מטר לשעה, היום זה נע בקצב של מטר לשעה. כמו שאמרתי, הבמות עולות ויורדות. כשהמערכת מגיעה לתחנה האחרונה, יורדת מהקו, הבמה האחרונה בעצם נכנסת מתחת לבמה הקבועה, וחוזרת חזרה לתחילת הקו, ומוכנה בעצם לקבל את החומר לתחנה הראשונה. זה היה הקונספט של moving line. הדבר הבא היה בעצם לראות מה המתקנים הנדרשים בעצם לקו. אנחנו מדברים על בעצם קודם כל מיפוי המתקנים, תחנה ראשונה, SPF, זה single piece flow, כל המתקנים הנדרשים, מיפוי של המתקנים הראשונים, בתחנה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, וכמובן בקו העיקרי. זה תהליך של מיפוי. תראו, מקץ, התהליך עצמו של כל אחד, נחזור רגע, אנחנו מדברים פה על המון המון מתקנים, בסך הכל כ-77 מתקנים ועגלות. אנחנו מדברים על 5 חודשים, אנחנו מדברים על תכנון של קו, על המתקנים והבנייה שלהם ב5 חודשים. בלי מעורבות עובדים, זה לא ניתן לעשות. דובר פה גם בהרצאה קודמת על מעורבות עובדים. אחד הגורמים המשמעותיים להטמיע לין, הדרך להטמיע לין זה דרך מעורבות עובדים. אי אפשר לתכנן 77 מתקנים ועגלות ב5 חודשים וגם לבנות אותם בלי מעורבות עובדים. צורת עבודה התבצעה על ידי קייזנים כאלה ואחרים, ובעצם 7 ways על כל מתקן ומתקן. כלומר, אם ניקח פה סתם דוגמה לשני מתקנים, ניקח פה נגיד המתקן הזה שנראה פה, 7 דרכים ליישם אותו על ידי צוותים של 2-3 עובדים שמתכננים, מסרטטים על דף איך הם רוצים שזה יראה, ובעצם בסוף עושים איזושהי הצבעה על 7 אלטרנטיבות. יש מקרים שעשינו גם 10 ו-18 אלטרנטיבות, תלוי לפי חשיבות המתקן, ובסוף משקללים, נותנים איזשהו ציינון. הקריטריונים שמוכנים אותם זה ארגונומיה, בטיחות, איכות, עלות, time to market, התייעלות, התאמה לסינגל פיס פלור וכהנה, ובסך הכל, כמו שאמרתי, ב5 חודשים בנינו המון, זו כמות מאוד מאוד גדולה של מתקנים, כ-50 פיקצ'רס ו-27 עגלות. בסוף התהליך 99% מהבום היה על עגלות שמובלות בעצם just in time לקו הייצור, בלי שום חומרי אריזה. כלומר, כל החלקים נפתחים במחסן ומועמסים על העגלות האלה, ובעצם מובלים למחסן, כמו שאמרתי, 12 קילומטר על מסעית, just in time לקו הייצור. זה דרש תכנון ומעורבות, תכנון כמובן קפדני, ומעורבות של אנשי החומר, וכמובן אנשי הייצור, והנדסת ייצור, ועובדי הייצור, ועובדי אריזה. אני חושב שבמשך 5 חודשים הארגון היה על אדרנלין מאוד מאוד גבוה כדי להוציא את זה לפועל. בסוף התהליך ככה נראה הקו, אני אראה לכם כרגע שהוא סרטון של הקמת הקו במשך 3 שבועות. We'll be right back.
הכל, כמו שאמרתי, מעורבות עובדים מאוד גבוהה. היום אפשר להגיד שפוגשים את העובדים בקו, כל העובדים, כל עובד יגיד לך שזה הקו שלו. אנשים היו סופר מעורבים, גם בתהליך הבנייה, חלק מהעובדים היו מעורבים בתהליך הבנייה, מעבר לתכנון. כמו שאמרתי, הקו תוכנן בעצם להיות certified, lean certified line, לעמוד בעקרונות הלין, ובעצם בסרטון הקצר הבא, אני רוצה להראות לכם איך בעצם חלק מהתהליכים, כן, אי אפשר לכלול את הכל, עומדים בעקרונות הלין. רשמתי למעלה את הנקודות להתמקד בהם תוך כדי הסרטון, כי הוא מאוד מהיר. תהליך הקיטינג, אתם תראו שבעצם העובד שמקייט, כל החומר במחסן מסודר לו ממש לפי סדר, הוא לא צריך ללכת לחפש ביתורים, אלא פשוט הוא עובר ממש ומתגלגל, לוקח חלק, מתקדם, לוקח חלק, מתקדם וכו'. תראו שבעצם יש סימונים על הרצפה, פוקיוקי, כל החלקים נמצאים בשדו בורד על ספוגים, סימונים של הבינים, שהווטר ספיידר ידע מתי למלא, עגלת קיוט, עגלת כלים בעצם לכל תחנה ותחנה, Book of Knowledge, Standard Work בכל תחנה ותחנה, ו-Visual Management, זה בעצם המוכנות ל-Certified Line. חודש לאחר בעצם הקמת הקו, עמדנו אפשר היה לסכם, עמידה ב-400 יחידות במשמרת אחת, ירידה של סייקל טיים של 36%. אני יכול להגיד לכם ששנה לאחר מכן ירידה של סייקל טיים של 59%, והיום אנחנו במצב יותר טוב. הורדה של יותר מ-20%, בעצם 26%. הורדנו שימוש בקרן מ-19 ענפות ל-12 ענפות, וגם זה, בגלל שזה סינגל פיס פלו, אז בעצם הענפות של החומר הכבד מתבצע בתחנה הראשונה, ולאחר מכן בעצם הרועה לא מפריעה בתהליך הרכבה כמעט בכלל. וכמובן, אני חושב שלין קלצ'ר קיבלה בוסט מאוד מאוד משמעותי, בחמישה חודשים, אנגייג'מנט מאוד גבוה של עובדים. השלב הבא במסע שלנו היה בעצם להתמודד עם אתגר שרוב יצרני הציוד הכבד מתמודדות איתו, וזה בעצם תהליך הטסטינג. איך עושים טסטינג? אז תהליך טסטינג רגיל, לוקחים מערכת שיצאה מקו הרכבה, מכניסים אותה בקו באיזשהו חדר, וסוגרים אותו לשבוע, לוקחים עובד, שמים אותו שבוע שלם, אומרים לו, תשמע, אוקיי, בוא תתחיל עכשיו לבדוק בו, תחזור בו 7 ימים, 8 ימים, בסיום הבדיקות. העובד משתמש במשהו כמו, אני מדבר עם התהליכים שלנו, אנחנו מדברים על משהו כמו 70, תהליכי בדיקה וקליברציה, ואנחנו מדברים על שימוש בכ-30 מתקנים שונים. עכשיו תארו לעצמכם שבעצם לוקחים מכונה, שמים אותה בתא, מכניסים עובד, סוגרים אותו, ואחרי זה יוצאת מכונה אחרת מקו הייצור, ושמים את זה בתא אחר, ומישהו, בן אדם אחר הולך ובודק. והחדרים האלה פזורים ברחבי המפעל, ועכשיו מה רמת השליטה שלנו במה שקורה בתוך אותם החדרים במשך 7 ימים או 8 ימים. תראו, תהליך טסטינג הוא תהליך לא פשוט. מה קורה, בסך הכל, אנחנו בודקים את המוצר, אם יש תקלות, אז... ולכן הקונספט הזה הוא קונספט שנפוץ אצל כל היצרנים. אם מסתכל בתוך GE, אז החברות שמייצרות, או האתרים שמייצרים, MRI או CT, וסקולר, מערכות כאלה גדולות, בעצם עושים את זה בצורה כזאת. לוחסים את זה לתוך חדר ומחכים שבוע או 8 ימים וכו'.
אנחנו התמודדנו עם זה, אמרנו, בוא נראה איך אנחנו פותרים את הבעיה בסינגל פיס פלו, או במקרה, אנחנו בעצם קראנו לזה סינגל טסט פלו, ואמרנו, בוא נראה איך אנחנו בעצם פותרים את הבעיה. אז תראו, ברגע שאנחנו, כמו שאמרתי, לא ניכנס לכל הסלייד הזה פה, אבל כשאנחנו בודקים, כשאנחנו שמים את זה בתא אחד כזה, אנחנו לא יכולים לשים בחדר אחד 30 מתקני ציוד ובדיקה, אז מן הסתם יש איזשהו חדר ציוד יהודי, עובד שצריך את הציוד בדיקה הרלוונטי לאותו תהליך בדיקה שבו הוא מצוי, הולך לחדר ציוד, לוקח. עכשיו, מה קורה אם הוא הולך לחדר הציוד והציוד לא נמצא, כי מישהו אחר משתמש בו, אז הוא הולך ומחפש אותו בחברה או במפעל, ואומר, אוקיי, אתה משתמש בזה? אוקיי, אני אחזור אליך עוד 20 דקות. ווייסט לא נורמלי. אז כמובן שאנחנו קונים קצת יותר מתקנים מכמה מתקנים קריטיים, אבל עדיין אתה לא יכול לקנות, להכפיל את זה במספר התאים שיש לנו. כמובן שיש גם אילוצים, אם אנחנו מדברים על כל סוגי הבדיקות שיש, אז יש בדיקות שמצריכות מקום יותר גדול, בדיקות שמצריכות מקום יותר קטן. אם אנחנו עושים את כל הבדיקות במקום אחד, אנחנו מן הסתם נבנה את החדר לקונסטרנט המקסימלי של, של, של החדר, גם מבחינת הציוד, גם מבחינת הגודל וכו'. אז יש פה כמובן בזבוז. יש פה אופורטיוניטי בעצם לחיסכון, אם נעשה את זה בשיטה של סינגל פיס פלו. טוב, אין צורך לקרוא פה את מה שכתוב, אבל מה שזה אומר זה בעצם ככה, מסתכל, הירוקים זה בעצם הפעולות, הטסטינג וקליברשן שעושים בכל תא, זה הביפור כמובן. זאת אומרת, 70 פעולות של טסטינג וקליברשן ושימוש ב-30 מתקני בדיקה, וכמובן שזה מאוד מאוד, אני אומר, זה מאוד מאוד צפוף ומאוד דחוס ולא מאפשר שום שליטה על מה שקורה בתוכו. ואנחנו עברנו בעצם לשיטה של סינגל טסט פלו, כרגע זה ברמת התכנון, תכף נראה מה בעצם, מה האתגרים שהתמודדנו איתם ואיך פתרנו. אז החלוקה בעצם חילקנו את ה-70 פעולות טסטינג וקליברשן ל-7 תחנות, בממוצע 10 לתחנה. שיטת סינגל פיס פלו, עוברים בתחנה לתחנה, בודקים קצת פה, ממשיכים לבדוק פה וכו' וכו'. ובכל תחנה משתמשים אך ורק בציוד היהודי לבדיקה, ככה שבעצם נחסך מאיתנו כבר, by definition, נחסך מאיתנו כל הספגטי צ'ארט הזה ללכת ולחפש בחדרי הציוד את הציוד, כי בכל תחנה יש את הציוד הרלוונטי. אז בזה מצוין, פתרנו. עכשיו, מה בעצם האתגר הגדול? טסטינג. בטסטינג יש לנו תקלות. אנחנו מגלים תקלות, זאת מהות הטסטינג. השתמשנו כאן בעצם כלים של סיק סיגמה כדי לנתח את משכי הפעולות הטסטינג וגם את התקלות. דברים אדומים פה זה בעצם התקלות בכל פעילות ופעילות. זיהינו בעצם שניים, שלושה מוקדים שהם מה שקרה high variability, והחלטנו שנגיד את תהליך הברנינג אנחנו מוציאים מהקו, ואת בדיקת המיטות אנחנו נוציאים מהקו. ברגע שאני מוציא את זה, וכאן יש לו תהליך אוטומטי שאני יכול לעשות אותו גם בלילה, הקו נראה די מאוזן, ובעצם מה שהתקבל, שוב, כל זה בתיאוריה, שבעצם אנחנו, את תהליך הברנינג, במקום לעשות את זה בצורה טורית, אנחנו ממקבלים שלושה תהליכים, את הברנינג ואת הטייבל טסטינג והגנטרי בעצם שהוא המרכז. אפשר לראות שבעצם ברגע שהתמקדנו בכל אחד מהמרכיבים האלה, הצלחנו גם להוריד את הסייקל טיים גם בברנינג וגם בטייבל טסטינג, ובעצם הקו המרכזי, בעצם השיטה של הסינגל פיס פלו או סינגל טסט פלו, קיבל הורדה משמעותית. הצלחנו לקצר פה את הליד טיים מ-184 שעות ל-78 שעות, ואת ההשקעה בזמן, labor time, מ-51 שעות ל-36.5 שעות פה, 28%. התהליכים עצמם היו תהליכים דומים, העובדים היו מעורבים לגמרי בכל התהליכים, אתם רואים פה דוגמה, אנחנו עשינו פה, הקו הזה, יש פה פחות חומר, אבל הוא טכנית מאוד מאוד מורכב, 18 אלטרנטיבות שעלו על ידי העובדים בכל מיני ספוגים ולגו, עם משקולים למטה, בסוף בעצם נבחר שיטה אחת, שאנחנו תכף נראה אותה. כאן איזון קו, מה שאתם רואים פה למטה, זה בעצם פיסות של מסק אנד טייפ משוחות על פני כל הרצפה. הפעילות של הטסטינג מצוירות בסקייל נכון, על בעצם המסק אנד טייפ, ובעצם ראינו איך הקו לא מאוזן, ומה צריך לעשות כדי לאזן את הקו, איפה יש וייסט, איפה אפשר להעביר פעילות ממקום למקום, כדי בעצם להגיע לאיזון קו, ושוב, כמובן, הכל בהשתתפות העובדים. מבחינת איך שזה נראה היום, הקו הוא לא זז באופן קבוע, אלא הוא זז בפולסים, כל 3 שעות, 3.5 שעות, הדלתות נסגות לאחור, כל המערכות בו זמנית נעות לכיוון היעד הבא, לתחנה הבאה, המערכות נעצרות בדיוק במרכז התא,
הדלתות, שהן דלתות עופרת, שקלות טון וחצי מסגרות, ואנחנו מוכנים להתחיל את תהליך הבדיקה לתחנה הבאה. תראו, ההישג הזה מבחינתנו היה הישג עצום מכמה בחינות. בכל GE בעצם סייטים אחרים מתמודדים עם אותה בעיה, והבעיות ידועות, האתגרים ידועים, משלחות שהגיעו לנו לשאול, רגע, מה, בוא נבין שאנחנו בעצם מדברים על אותם אתגרים, כן, אותם אתגרים. ואנחנו בחרנו בעצם פשוט לעשות את זה. והעשייה של זה, כמו שאמרתי, היא התכנון, זה היה במעורבות מלאה של פשוט כל העובדים הנוגעים בדבר. במקרה הזה, עובדי קו הטסטינג, כולם היו מעורבים, כולם היו חלק מזה, ובסופו של דבר כולם גאים בתוצאה. מעבר לבנפיטס שבעצם התקבלו, סקוט זה שיפמנט קומפליט און טיים. סך הכל, תראו, הפרדיקטביליטי שהוא קריטי. בואו נחשוב במצב הקודם שבו מכונה הייתה בטא ועוד מכונה אחרת בטא אחר, שאין לנו מושג, מעבר לזה שבאופן כללי אנחנו יודעים שזה לוקח 7-8 ימים. היום, כשרק מסתכלים על הקו, יודעים שהמכונה שנמצאת בתחנה 7 תצא בעוד 3 שעות וחצי. קל מאוד. מבחינת פלנינג, מאוד מאוד קל. יודעים שכל 3 שעות וחצי יוצאת מכונה מהקו, ואין פה סטיות. זאת אומרת, זה פשוט עובד. אנחנו 1.5 שנה כבר עם זה, זה עובד פרפקט. עובד מאוד מאוד יפה. מבחינת סטנדרט, שוב, שיטת הסינגל פיסלו. עצם העובדה שעובד בודק, רק, לא בודק 70 פעולות, לא עושה 70 פעולות של טסטינג, אלא רק 10, הופך אותו ליותר מקצועי. אנחנו כמובן מניידים בין העובדים, אבל בגדול, בן אדם שעושה רק את מה שהוא צריך לעשות, הוא הופך להיות יותר מקצועי בחלק שלו. דבר נוסף זה שבעצם כשהמערכת עוברת לתחנה הבאה, יש לנו עוד זוג עיניים שמסתכלים על מה שהקודם בדק, ובעצם יש לנו 7 תחנות עם אנשים שונים שרואים את מה שזה שלפני המסע. טאק טיים, אמרנו, אוקיי, יש לנו פה אליימנט למובינג ליין של האסמבלי, אמרנו שיש לנו אסמבלי, היום זה יוצא כל 3 שעות, הקו הזה הוא בעצם, אנחנו מוצאים פה כל 3 שעות וחצי, יש פה אליימנט די קרוב, flow in one direction, אמרנו, שוב, החומר נכנס בתחנה הראשונה להרכבה, זורם, יוצא בתחנה האחרונה, נכנס לתחנה הראשונה של בדיקות ויוצא בסוף באיזושהי צורה של מעין U-shape כזה. גם מבחינת maintenance יש לנו שימוש הרבה יותר טוב של שימוש בציוד. נעבור לנושא אחרון, וזה, תראו, מה שראינו פה זה בעצם איזשהו סוג של משהו שבא אמנם, שהעובדים היו פה מאוד מאוד מעורבים, אבל זה בא מכיוון ההנהלה. ההנהלה אמרה, אוקיי, בוא נעשה קו חדש, בוא נראה, נעשה את זה בשיטות כאלה ואחרות. הנושא הבא זה הנושא של idea generation ועירוב העובדים בנושא של העלאת רעיונות. כל עובד אצלנו מחויב לעלות 3 רעיונות בשנה וליישם אותם. זאת אומרת, לא רק מספיק שהוא מעלה אותם, אלא גם ליישם אותם. אנחנו, הנושא הזה של העלאת רעיונות היה אצלנו במשך כמה שנים, לא מי יודע מה החזיק. אנחנו עברנו ב-2014 לשיטה שאתם רואים פה כאן. אנחנו בעצם התקנו לוח די גדול, 3 מטר רוחב ו-1.80 מטר גובה, עם תמונות של כל העובדים על הלוח הזה. בתחילת השנה, העובדים בעצם, כל התמונות של כל העובדים נמצאות פה, getting started, ועם התקדמות הזמן, בעצם העובדים נעים, התמונה שלהם נעה על הלוח. כלומר, ברגע שעובד מלא רעיון, הוא עובר לעמודה הזאת, התמונה שלו, כשהוא מיישם רעיון ראשון, הוא בעצם מקבל כוכב ואחר כך 2 כוכבים וכו', וכאן בעצם הוא עובד לכאורה סיים. יש לנו גם כאלה שנמצאים גם במקום הזה. תראו, העובדים בהתחלה כששמנו את זה, אני אחזור רגע חזרה, אנחנו קוראים לזה Hall of Fame. העובדים קראו לזה Wall of Shame בהתחלה, מה פתאום, התמונה שלנו מתנוססת פה, ולא נעים מה אנחנו נהיה מאחור. אני רוצה להגיד לכם שהיום אנחנו כבר 2 שנים פלוס בתוך זה. פשוט מעורבות מדהימה של העובדים, עשרות רעיונות עובדים. גם היום גם עובדים יודעים מה זה רעיון טוב, איך נראה, מה זה רעיון בכלל. בהתחלה העובדים אומרים, רגע, זה רעיון טוב, וזה, אנחנו פסלנו כ-40% מהרעיונות בהתחלה. היום כמעט שום רעיון לא נפסל, שעולה על ידי העובדים, אנחנו מאשרים אותו כרעיון. ואחר כך עובדים צריכים ליישם אותו, עובד צריך בעצם, עובד צריך להיות אחראי ליישם אותו, הוא צריך להשתמש בעובדים בחברה, אם זה בהנדסת ייצור, אם זה במנהלים שלו, אם זה בעצמו, ליישם את הרעיונות. בסוף שנה, זאת אומרת לקראת סוף שנה למשל, אנחנו יכולים לראות שבעצם מרבית התמונות נמצאות כבר בקצה הזה,
היום בעצם, אצלנו כולם כבר נמצאים פה, אנחנו כבר סיימנו את השלושה רעיונות. דבר נוסף, אנחנו מעבר בעצם לתת לעובד ביטוי אישי, אנחנו עושים ביטוי קבוצתי. כלומר, אנחנו אומרים לעובדים, תראו, אם עד סוף Q1, כל התמונות של כל העובדים יהיו בעצם בעמודה הזאת שכולם יסמו רעיון אחד, אנחנו נצא לברביקיו. ואז מתחיל לחץ של עובדים, על העובדים שהם בפיגור. לא רק לחץ, לחץ חיובי, אנשים אומרים, בוא נעזור לך, נעזור לך ליישם, וכו'. ואני רוצה להגיד לכם שהרעיונות, קודם כל הרעיונות שעולים, הם רעיונות פנטסטיים, רעיונות שכמנהלים, אי אפשר לראות אותם בכלל, זה רק העובד שעושה את העבודה יכול לדעת. ועובדים באים עם רעיונות מדהימים, מדהימים, אז גם ברמה האישית עובדים מאוד נהנים לראות שהם מתקדמים כאן בלוח. יש לנו כאן קבוצה של אנשים שהם Ultimate Innovators עם לא יודע, 10 רעיונות, ויש פה באמת עזרה הדדית בין העובדים כדי לקדם, זאת אומרת, לקדם את הרעיונות בצורה קבוצתית, כדי לזכות בברביקיו. ב-Q2 יצאנו לארוחת צהריים, ארוחת בוקר, סליחה, מפנקת, בתנאי שכולם כמובן נמצאים בעמודה השנייה וכו'. יש לנו איזשהו טאצ'סקרין שם שמראה מאות רעיונות, דוגמות למאות רעיונות, עובדים יכולים פשוט לבוא ולדפדף ולראות מה זה רעיון, מה רעיון טוב, אנשים כבר יודעים, אבל זה נמצא גם כן שם. בכלל סטטיסטית, אפשר לראות, ב-2014 התחלנו את זה, אפשר לראות את הקפיצה ממספר הרעיונות, בין 2013-2014, כאן יישמנו את זה, 2015 כאן, 2016 זה סוף Q3, אנחנו בעצם היום נמצאים איפשהו פה, בסביבות ה-290, רעיונות מיושמים. זהו, תודה רבה.